שלום לכולם, היום אני עושה סיקור ופתיחת קופסה של המיקרופון SF920. אוקיי, אז נפתח את המיקרופון. זה המיקרופון עצמו. אוקיי, הוא בא עם כבל של XLR, כאילו צד אחד יש לו כניסה של XLR ומצד שני יציאה של חיבור של מיקרופון קטן. אם אתם לא יודעים, XLR זה החיבור הכי טוב של מיקרופונים, אז אפשר לקנות גם יציאה של XLR ואז לחבר אותו לכל מיני מכשירים ממש טובים. בקיצור, זה מיקרופון ממש טוב, הוא עולה רק 50 שקל. הוא מגיע גם עם סטנד, שיש לו קצת בעיות, אבל נדבר על זה אחר כך. למיקרופון יש מין גלגלת כזאת שאפשר לכוון בה את הווליום. נחבר אותו. אוקיי. אז לסטנד של המיקרופון יש כמה בעיות. אם הוא עומד ככה אז בסדר, אבל מנמיכים אותו. אפשר לדחוף את זה חזק יותר קצת, גם כך. אוקיי, שעכשיו זה לא ייפול, אבל הסטנד הזה כן נופל. נראה לי שאני אקנה אחד יותר טוב. אם אתם רוצים להשתמש במיקרופון הזה שיהיה לכם יותר נוח, כדאי שתקנו אחד יותר טוב. אפשר להשתמש בו בסטנד של מיקרופון כזה שמשתמשים בהופעות וזה, וגם סטנד עם גומיות. אז עכשיו נחבר אותו. עכשיו זה הקול שלי בלי המיקרופון, ועכשיו אני עם המיקרופון. הוא נשמע מאוד טוב יחסית למיקרופון שעולה כל כך קצת. אוי. אתם רואים, הסטנד הזה ממש לא נוח. עדיף לקנות אחד אחר אם אתם רוצים להשתמש במיקרופון הזה. הבעיה שהמצלמה לא מקליטה כל כך טוב את הקול של המיקרופון, אז או שבחלק מהמצלמות כמו שלי, רגע אני אראה. אוקיי, וידאו, לעבור לטלפון. חלק מהמצלמות כמו זאתי אפשר לכוון את הקול של המיקרופון, כאילו, או מה העוצמה שלו וזה, ואז זה נשמע קצת יותר טוב, אבל עדיין היא לא מקליטה מספיק טוב. בשביל זה המציאו את הדבר המוזר הזה שמופיע על המסך. חיבור לנו לתאור, לא חשוב. אז זום, זאת חברה טובה של כל מיני מכשירים של סאונד, שהם יצרו מכשיר כזה שיש לו חיבורים למיקרופון שהוא מקליט את הסאונד במקום המצלמה, והוא מקליט הרבה יותר טוב. כנראה שאני אקנה אחד כזה, או את הזום H4n או את הזום H6. כאילו לאחד יש שתי כניסות XLR ואחת רגילה, ועוד יש לו מיקרופון משל עצמו, זה ל4, ולשש יש נראה לי גם שתי כניסות XLR ועוד שתי כניסות מיקרופון רגיל, ואפשר להחליף לו את המיקרופונים המובנים שלו, שזה די מגניב. אני אולי אעשה סרטון אחר על זה. אז אם אתם מבינים משהו בזה, אז תגידו לי מה אתם חושבים שעדיף. טוב, אז זה כל הסרטון, אני מקווה שנהנתם. נתראה בסרטון הבא. בסרטון הבא עם המיקרופון הזה. ביי!